סמוך לחשיכה, before Shabbos, you must ask your wife if you prepared everything. Challah, if you took challah and she made challah, she baked it at home, if you took challah. And in Israel, you must ask Maisa if you buy in the market, not in the store, but our take Maisa, you must take by yourself Maisa. You must ask the wife if everything prepared is the Maisa. Samuch lechashecha isha l'anshe betov shon raka. Nicely ask, because if you want something for you from the wife, if you force it, the do the opposite. If I belashon raka, he says, and look at her. Nicely, ask nicely and tell her nicely. You only want to look at her. You late. You don't shout late. You must light the candles. Okay, we came that like now is the time. Top. Chayav tikra lach. Shirchav gimel. Chayav Adam lemashmesh. In a place, but you know. Begadav. Erev Shabbos. Be'erev Shabbat kodem chashecha. Im ein machat. Tchuma b'hem. Tchuma b'hem. Machat. A needle. If our needle, but because if the wife, when it's the soul, let's put the needle here. Let's stick the needle in the garment. You don't see this because when my mother was a tailor, every time was the needle sticks here. Over there. The Shabbos, before Shabbos, you must check. Tailor must check if not how the needle here sticks. Also in the pocket. Or if there is no money, even if you have money, then there is no money. Because money, sometimes you have money in the pocket. Even Shabbos clothing, sometimes because after Shabbos, but the Shabbos you travel, you have money in your pocket. Or if a place but not a real offshore, you must. But the community say, the learn from this also, check if not have mukse in your pocket. Money, even arero. A pen. Regular. But the problem is that you can have a pen in the pocket because if you write much, you have every time in your pocket a pen. Or money. Little money. If you don't have a wallet, you put in your pocket money to give for the charity when you pray. Achshav, daber al agoy. Siman ayin gimel. Ve'eze opan mutar litet. Sur lachandiyach al agoy she'yaseh melechet Yisrael b'Shabbat. וסמכותו על הפסוק וכל מלאכה לא יעשה. They make it like hint in the Torah also. לא יעשה. They don't say לא תעשה, don't do. לא יעשה means not will be done. Hovod, what means not will be done? Another people will do it, a Gentile. The hint, the locator, the meaning is do you don't do it, but the Torah say in language, a hint language that don't let a gentile to do it. Oh yes, sir. Where are they going? Imoser, lagoy et hamelacha. בערב שבת, אף על פי שהגוי עושה בשבת, מותר אבל רק באלו האופנים. אחד. שהגוי ייקח את החפץ מביתו של ישראל קודם השבת ולא בשבת.
שניים. שיקצוץ שכרו, שאז הוא עושה את המלאכה בשביל עצמו שיקבל שכרו. ולכן מי... You may to give the laundry your clothing to wash, or you mean you let to give your car to fix in the garage. ולכן מי שיש לו משרת גוי לזמן ידוע אסור להניח לעשות מלאכה בשבת. Because you pay him of the man, you pay every man. So if you work in Shabbos, you have the benefit. He don't do it for himself, he do it for you. כשיש לו משרת גוי לזמן ידוע אסור להניח לו לעשות מלאכה בשבת. מפני שהמלאכה היא רק לתועלת ישראל, the benefit of the Jew, כן. עכשיו, וגוי, הנוסע לאיזה מקום, זה באז ורי אפטן, כשהיה, עוד לא היה טלפון ולא היה הפקס והאימייל, היה, שולחים מכתבים, מה זה, you are late letters. Now, letter is very not often. ואז איתו כותב מכתב, שולח את זה עם מישהו שנוסע לפינלנד, שייתן למשפחה. אז זה אסור לעשות את זה בגלל הגוי. יש בעיה. למה? כי בשבת, אולי יבוא בשבת לבית וייתן את זה בשבת. אז צריכים לתת לו קצת שקל, שעובד בשביל, כאילו יורנטים, שעובד בשביל השקל, לא בשבילך. נותן לו כאילו סלרי. מה שקורה? זה מה שאומר, איזה שכר כדי שהגוי יעשה בשביל שכרו ולא בחינם. שלוש. שהשכר יהיה קצוב לכל המלאכה. You don't pay him according day, you pay him according the work. ולא יהיה גוי שכיר יום. כן, אם אתה לא משלם לו, אם אתה נותן את המכונית שלך לגרש גוי, אתה משלם לו לתיקון, all. אתה לא משלם לו לפי שעה. You don't pay according every hour, whatever. אסור לקבוע לגוי שיעשה המלאכה בשבת. אסור להגיד לו, תעשה בשבת. ואפילו אם אינו קובע לא בפירוש שיעשה בשבת, אלא שהוא קובע לא זמן שיגמור. סמוך לאחר השבת. אתה נתן את זה ביום שישי אחרי צהריים, ואתה אומר לו, אני צריך את זה, I need this מוצאי שבת. And the time to fix it is three hours at least. Is you can be sure that you will do Shabbos. ולהיוקי... אי אפשר שיעשה את המלאכה עד יום, עד יום זה, אם לא יעשה כאן בשבת, גם כן עשו... וכן אם סולח בידו, איגרת ואומר, לא. כששלחו טלגרם, השאלה היה אם אתה לשלוח טלגרם. ראה שט ויאנה וויה, שמע ביום בלוני. וידוע? וידוע כי אם אפשר להגיע שם, אלא אם כן ילך, גם בשבת, גם כן אסור. וכן אם יום החשוק הוא ביום בשבת. זה יום השוק. יום חמישי. לא, יום השוק זה לא דווקא יום חמישי. יום השוק הכוונה ככה. יש יום שבאים מכל הסביבה. למשל בהונגרית, אתה יודע מה זה יום ראשון? אתה יודע, השם של יום ראשון בהונגרית, אתה יודע מה? ושרנאפ, יום השוק. ביום שלא עבדו, אז באו כל הפועלים למכור. זה היה מכירות בהונגריה. עד כדי כך שקראו לזה יום המכירה, יום הקניות. בפינלנד איזה שם יש לי יום ראשון? כן. מה? מה השם של יום ראשון אצלכם?
בפינלנד. כן. יום הראשון. איזה, מה השם שלו? בפינית. כן. סונונדאי. מה זה? מסנדאי, סונונדאי. סונונדאי, סונונדאי, זה כמו אנגלית. אבל בולגרי זה מה שענה. יום הקניות. זה נקרא, חוץ לארץ, הרבה פעמים זה היה במשלת. שהיו באים אנשים למכור, כי זה היה ערב המנוחה שלהם. אז היו באים בשבת למכור, אז זו בעיה גדולה. לא יכולת לגוי לקנות שלך, כי אתה יודע שהוא יקנה בשבת. לכן כתוב שבעיר, שהיום השוק שלהם היה בשבת, אל תגור. לא מומלץ ליהודי לגור בעיר שהיה יום השוק בשבת, כי זה קשה מאוד לא לקשל. וכן אם יום השוק הוא ביום שבת, אסור לתת לגוי מעות בערב שבת שיקנה לו איזה דבר שידוע שלא מוצא לקנות אותו רק בשבת, כי לא אמרת לו. וכן הפוך, אסור לתן לו איזה דבר במחור בעניין זה. אולם, אופן זה שאינו קובע לו בפירוש שיעשה בשבת, אינו אסור אלא רק בערב שבת. אבל קודם לכן, כתוב פה הלכה שאם אני יודע שזה בעבר מהשוק, אבל ביום חמישי מותר לו, אני לא אומר לו לקנות בשבת. מותר לתת לו את החפץ לעשות או באות לקנות, אז זה מה שאומר, הנה הוא כותב, וטוב לדור, טוב שלא לדור כלל בעיר שיום השוק בשבת, כי אי אפשר שלא יחתך. אבל אם השוק לא בשכונת הילדים אין לחוש. אם, יום השוק זה בעיר גדולה יש מקום שוק גם פעם כמו אנחנו יהודה זה לא בכל העיר זה אומר אז מותר לגור בעיר הזאת כי זה כבר לא קרוב לבית שלו אז לא יקשה אבל אם זה חלק מהחיים אז זה בעיה גדולה להלכה לכן אמר לא לגור שם הלאה עוד סעיף תקרא. עכשיו הוא בא להגיד כאן מה לעשות עם בנייה. שהמלאכה לא תהיה... אם באנו גויים לישראל... לא, אתה דילגת. היי. שהמלאכה. יסכים. בעד סכון. לא, יש לך כאן סיב ה. שהמלאכה לא תהיה במחובר לקרקע, אבל not a field and not a building. תקועי בניין או עבודת השדה. אבל עבודת הבניין אסור שיעשה גוי בשבת. אף על פי שחי ישראל קצץ אימו. הוא משלם לו בשביל הבניין. כל שכר הבניין לגמרי. הוא לא משלם לו לפי יום. הוא משלם לו לפי הבניין. יעשה... ובשעת דחק גדול יעשה שאלת החם. ואפילו לסטט אבנים או לתקן זה גורם. היום אני לא רואה את זה אבל כשהייתי ילד היו מביאים אבנים ליד הבניין היו פועלים יושבים והיו עושים איזה מרובך סקוור ככה זה מדבר היום זה לא ככה אתה מקבל את זה כבר מוכן מבית חרוש שיש אבל תקן קורות יצור בניין, אם ידוע שמה של ישראל והגוי עושה את זה ברחוב במקום פרסיה, אסור שיעשה בשבת, וכן עבודת השדה. תקון לחרוש או לקצור וכדומה, אפילו שכר את הגוי שיעשה כל... כל העבודה, לא לפי ימים, הוא לא משלם לו לפי זמן, אלא משלם לו בשביל העבודה, אסור. בעד? סכום ידוע ואינו הוא שכיר. הוא לא אמר לו לעשות את זה בשבת. יום אסור, אבל אם הגוי נושא, נוטל חלק מן התבואה
והמנהג הוא חמת אותן המקומות שהעובד עובד את האדמה, הוא לא מקבל כסף, הוא מקבל רק תבואה שהוא שותף נוטל חלק בתבואה מותר. ואם השדה הוא במקום רחוק שאין יסדר בתור תחום שבת, מנו מותר. השאלה היום שנוסעים יהודים בשבת למקומות רחוקים, אם זה נקרא, אם יש דבר כזה היום מקום שאין יהודים, לא, יהודים באים עם אוטו במקומות שהם החילו לשבת נפוץ, זו שאלה הלכתית חשובה לדעת. אם אני גם בשכירות, גם בשכירות בזכות ידוע ובלבד שלא יהיה הגוי שכיר. אתה לא משלם לו לפי יום, אתה משלם לו לפי עבודה, את כל העבודה. עכשיו, וואו. אם בנו גויים לישראל בית בשבת באיסור, נכון להחמיר שלא ייכנס בו. ויש בעל הבית, לא יקנה, ימכור את זה. אבל יהודי אחר, לא, יש, אם בנו בתים בארץ ישראל בעבירה, מותר לקנות את זה. פה מדברים אדם בעצמו, שבנו את הבית שלו, זה לא. מי שיש לו סדר חיים מותר להסכם לגוי, זה לא, לא כל כך נוגע לנו היום. אנחנו נותנים פרטיים, אין לנו דברים כאלה. עכשיו, כן, זה חשוב. דיברנו שבארץ ישראל היום אי אפשר לעשות סוכר, אי אפשר לעשות מצד, אם אתה רוצה להיות מדינה של תורה, לא יעשו סוכר ולא יעשו זכוכית ולא יעשו צמנט. התנור כל הזמן דולק, גם בשבת. מה אפשר לעשות? כן, אפשר לעשות את זה אם גוי יזכור את כל העסק, שגויים יעשו את זה. יצטרכו גויים בארץ ישראל בשביל דברים כאלה. בית חרושת יהיה של גוי, אבל אף הפש אסור למכור לו קרקע, אני יכול אבל להזכיר לו קרקע. טורנטים זה פקטורי, כן, אבל לא טוסלים. אף הפש הגוי עושה במלאכה בשבת, אבל מרחץ אסור להזכיר לו. הכל לא נוגע לנו היום. הכל השתנה, כל החיים שלנו השתנה מההלכות האלה. ואין מרחץ אלו אלה של ישראל, אלא בזכות מגוי, יעשה שאלתך מנהג בו. זאת אומרת, לכן מי שמחזיק מחץ, פונדק, מלבנה, בלתי זיקה לזכוכית, איך ינהג בו? כל הדברים האלה צריכים לעבוד בשבת. יש היום שאלה לא פשוטה בשבילי, אני לא יודע איך לענות עליה. יש כביש 6, אתה יודע מה זה כביש 6? אתה צריך לשלם. אתה נוסע בכביש הזה, אתה צריך לשלם. מה יעשה יהודי בעל הבית של כביש 6? הוא יהודי דתי. איך הוא מקבל כסף של שבת? מי שנוסע בשבת גם משלם. זו שאלה גדולה, זה לכן אומרת, כל הדברים האלה צריך לשאלת חכם, איך לעשות את כל הביזנסים האלה. גם יש לך שאלה חשובה, לשיר מכונה של, כמו פה, של סוכריות ברחוב. אם מותר לך לשיר מכונה של, של סוכריות או בקבוקים של שתייה ברחובות, צריך לסגור את זה או לא. בדרך כלל לא סוגרים מצוי יתרים, אבל זו שאלה לא פשוטה, כי שאתה יהיה, אם פעם תפתר ביזנסים, אז צריכים לדעת את ההלכות האלה. ביתו של ישראל, אסור להניח לגוי שיעשה מלאכה בשום אופן, אפילו משאיר את גוי שרוצה לעשות מלאכה בשביל עצמו, רוצה לקרות בו. אם יש לך מיידין בבית, אם היא מותר לה לפתוח רדיו, אין שוויר, במסעד. זה בעיה. זה ככה, כשזה הוא פותח את הרדיו, נשמע, בגוי, או טלוויזיה בשביל עצמו, לפי ובמיין, כמו שהיום יש היום במשפחה, פיליפינים, אתה יודע, לסקנים, זה all the people. הם
maidens, or I don't know if they get the zakhav, ishti, or help, people would help. The more Ezra, that's like a skedin, goy, elderly people. Elderly. Zekanim elders. Elders, zekanim is meant elders. אז אסור לה, זה בעיה גדולה. הוא רוצה לבשל לעצמו קוסטי. אתה לא יכול לחשות לו בשבת, לכאורה. אז אם הוא עושה לה, יש אמורים לא, בחדר לבד, שם הוא כן יכול לעשות. הוא רוצה בשבת לפתוח את הרדיו שלו, או את הטלוויזיה, או לדבר בטלפון למשפחה. אתה תהיה היום, עבדוביד? מה?